in our time of joy. At the request of the Chosan and the Kala, we ask that after the breaking of the glass, people refrain from shouting Mazel Tov and jubilation, because we want us to remember that we are remembering a destruction. Mir Hashem, this wedding, this marriage, and this home will lead us a step further, a step closer to that ultimate rebuilding of the Beit HaMikdash, when we can all rejoice together. Az Yimaleis Chokpinu L'Shaneinu Rina. Then our mouths will be filled with laughter and our tongues with song. Mazel Tov. I forgot. I've been at too many weddings. Chas v'shalom. מכובד ופיס קצובה, רב שי קלינסקי, ראש ישיבה, ישיבה זנחי נוער. בשישי בשבוס, תשעוס ועשרים יום לחודש סיוון, שנת 15,771 לבריאת עולם למניין שאנו מונים פה עיר הקודש ירושלים. אנן סעדי איך הבוחר ישי בן אברהם אמר להודה מארץ חנה בתיה עשה אברהם אבי לילאינטו כדס משה בישראל. ואונה במימר וסייעתא דשמיא אפלח ואוקיר ואיזון ואפרנס וחלקלה ואסוברך ואחסי אסיכי לכי כהילכוס גורין יהודוין דפלחן ומוקרין וזונן ומפרנסין ומחלקלין וסוברין ומחסין יש לשם בקושקה. והיבנו לכי מהורייכי כסף זוזי מהדפוזי לו ומזונייך וכיסוך סייכי וסיפוקייכי ומיולו סיכי קור כל ערב. וצבי אסמר שכן הבטיו והבס לי לאינטו. ודי נדוניה דהנולס לי בין בכסף בין וזוב בין בתכשיטין. ומוני דלבושי בשימושי דירו ושימושי דיארסו הכל קיבל לו וחוסן ישי, חסן דנן, חמישים זקוקים כסף צורף, וצובי החוסן הנעל, והוסיף לו מדילי עוד סך חמישים זקוקים כסף צורף, אחרים כנגון, סך הכל מזקוקים כסף צורף. ועוד החליש לו סך מסוים, והוסיף לו החוסן כנגד שליש עוד סך מסוים, וסך הכל קצוב תדון הדוניה דין, ותוסף תדון עולים, וסך מאז ועוד מאז זקוקים כסף צורף, לבד כל בגדיה ותכשיטיה וחפציה השייכים לגופו. וכך אמר החוסן ישי, חסן דנן, אחרי שאתה קצוב תדון, ונדוניה דין ותוספתא דו, קבלס עלי ועל ירסי בשרי, להספר מכל שבע ארג נכסין, וקניונן דאיסלי תחס כל שמיא, דקנויה דאוסדונה למיקנך. וחוסן דאיסלו נחרויס ודלסלו נחרויס, כולן יו נחרוין וערבוין לפרוע מינון שטר כסופתא דו, נדוניה דין ותוספתא דו, ואפילו מן גלימה דל כספוי וחי ובוסר חי, מן יום הדנה לא עולה. ואחרייס וחומר שטר כסופתא דו, ונדוניה דין ותוספתא דו, קיבל עליו ישי חסן דנן, דחומר כל שטר כסופתוס ותוספתוס דהיגן בבנות ישראל עשויים כתיקון חזל, דלו כאסמכתו ודלו כתופסי דשטר, בביטלו ובפיסלו וכו'. וקנינן מן ישי בן אברהם חסן דנן, למורס חנן ותיה, דס אברהם, על כל מה דקוסו ומפורש לאל, במונה דקושה למקנה בי, והכל שריר ובריר וקיום, נאום חיים משה בר יוסף, Halperin Aid, Noom Daniel Boruch, and Avram Gershavsky, Aid. The Aidim will now witness as Yishai hands Hanabatu the Ksuba, thus completing his undertaking the obligations of the Jewish husband to his wife. Honored with the first two brachas, Rav Yitzchak Shurin, Rosh Midrasha, Midrash Hasbracha.
Ruchato Adino, Eloheinu, Melech Olam, Boirei Pri HaGofen. Ruchato Adino, Eloheinu, Melech Olam, Shakol, Boro Lechvaydoi. Amen. I wanted to recite the third bracha of Binyamin Edelman. Baruch atu Adonai Eloheinu Melech Olam Yoitzer Ha'odom. Amen. Honored to recite the fourth bracha of Mendel Farber. Uchato Adonai Eloheinu Melech Olam Asher Yotzar Es Odom B'Tzalmoi B'Tzalem Dmus Tavnisoi Lihiskin Loi Mimenu Binyan Adeyad Uchato Adonai Yotzer Odom. I want to recite the fifth bracha of Gidon Shoshan. Soistosis visogelo akaro bikibut baneho lesoicho besimcho boruch ato adoinoi misameach tzioin bivoneho. Amen. Honored to recite the sixth bracha of Moshe White. Sameach v'samach reyem ahuvim Kesameach echa yitzircha v'gan eden mikadem Baruch ata adonai Mesameach hason v'chala. Amen. Honored to recite the final bracha, Rav Uriel Barak. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר ברא ששון ושמחה חתן וכלה גילה רינה דיצח וחדווה אהבה ואחווה ושלום ורעות. נראה אדוני אלוהינו ישמע ורעותה חוצות ירושלים כל ששון וכל שמחה כל חתן וכל כלה כל מצולות חתנים מחופתם ונערים ממשתה נגינתם. ברוך אתה אדוני משמח החתן עם הכלה. Yeah.
I'm gonna make you mine.
Sorry.